هذه أرجنها يوزما مكوميت لمعن دوك يوم بين يهودي بعربي بسبورت بكل دبار تبوخو شنجي على شلوم إن شاء الله إن شاء الله نبارك لكم بالليم שלנו على المسالة אנחנו מכירים את קבוצת יפו מאז, מימי קפיליו, מימי זל ודיגמי ומה עוד, את כולם אנחנו הכרנו ורדפנו אחריהם במשחקים. אני תקווה שהמפגש בין שתי קבוצות זה גם יוביל לדו-קיום גם ביפו. השעון מול ההר הגדול, הגבוה אצלנו, זה ההר איסקנדר, והשעון ביפו זה ביחד. שהספורט ינצח. רק הספורט, לא לאלימות, לא לגזענות, לא לאפליה. כל שחקן ערבי יכול להיות בכל קבוצה, לא, וקבוצת מכבי יפו הייתה תמיד המארחת הלבבית לכל השחקנים הערבים. אצלנו תמיד, במחלקת הנוער, הכל זה מעורב. אתם אנשים, אנחנו מכירים בכם ובספורט שאתם נותנים, דש לכל אוהדי יפו, דש לעיר יפו, לדו-קיום ביפו, ותבואו לאום אל-פחם כל הזמן. יאללה. אהלן וסהלן.